זה עמוד העלאת המסמכים של התוכנה. זה העמוד שבעצם הלקוח רואה, שולחים לו בוואטסאפ. יש הסבר מאוד מפורט איך להוציא כל מסמך, עם בעצם סרטון, מסמך לדוגמה, קישור למקום שבו מוצאים את המסמך. ככה כל מסמך ממש ברור. וככה אנחנו מוסיפים עוד לקוח. טלפון. ונגיד שכיר. יוצרים לקוח חדש. ובעצם נוספו לנו כל המסמכים שרלוונטיים לשכיר. אנחנו כמובן יכולים לחפש מסמכים בעצמנו. פה, או נגיד לפי קטגוריות. ובעצם פה אנחנו צופים בעמוד העלאת מסמכים של הלקוח שהרגע יצרנו. וברגע שאנחנו לוחצים על הפעל בוט, נשלחת ללקוח הודעה בוואטסאפ שאומרת לו אתה צריך לשלוח את המסמכים לקישור הזה. ומאותו הרגע בעצם כל יום תשלח לו הודעה שאומרת לו נשאר לך X מסמכים להעלות בשביל תהליך המשכנתא, זה המסמכים שנותרו. ובעצם המערכת תתזכר אותו כל יום או כל זמן שנגדיר שישלח את המסמכים. הנה אנחנו רואים את הקישור. סבבה, זה בעצם הלקוח שיצרנו עכשיו. הנה דוגמה להודעת תזכורת שמקבלים מהתוכנה כל יום. וזה בעצם חוסך לנו את הרדיפה אחרי הלקוח. עכשיו בעצם, פה יש לנו את דף הבית, שאנחנו יכולים לראות את כל הלקוחות שלנו, ולראות את התיקיות דרייב שלהם. עוד משהו שחשוב להגיד, שכל מסמך שאנחנו מעלים, לא משנה מה זה, הוא בעצם עולה אוטומטית לדרייב, ככה שהכל מסודר וברור. פה זה עמוד אינטגרציה. פה אנחנו יכולים להחליף את המייל שחיברנו. פה אנחנו יכולים לבחור לאיזה תיקייה יעלו בעצם כל המסמכים, ובעצם התוכנה תיצור שם את כל התיקיות של הלקוח. ופה יש אינטגרציה עם סמארט. עכשיו איך זה עובד? מאוד מאוד פשוט. נכנסים לסמארט, לוחצים על API, מעתיקים את ה-API, ומדביקים פה. סבבה, עכשיו אנחנו מחוברים לסמארט. מכאן אני יכול לבחור לקוח מתוך הסמארט, נגיד משה לוי ויוסי כהן. כבר המעמד התעסוקתי שלהם מגיע לי אוטומטית, אני יכול לבחור לשנות אותו. נגיד נעשה עצמאי, ויוצרים לקוח. סבבה, פה אנחנו בוחרים סוג אישור הכנסות. זהו, ובעצם אנחנו רואים שיש פה את הלוגו של הסמארט, שזה אומר שבעצם כל מסמך שנעלה דרך העמוד העלאת מסמכים שלהם, יעלה גם לסמארט וגם לדרייב שלהם. אנחנו רואים בעצם שנוצרה לנו תיקייה בדרייב של הלקוח שיצרנו. ויש לי פה בעצם תיקיות של כל הלקוחות שלי. בסדר? כאילו בואו נעלה למשל מסמך. ובעצם אני יכול לראות שהמסמך הוא עלה, ולראות אותו בדרייב שלי. בסדר, התוכנה מאובטחת לחלוטין, המסמכים לא נשמרים בה, הם נשמרים רק בדרייב. דבר אחרון, יש לנו את עמוד חשבון, שבו אנחנו יכולים לשלוט בתדירות של השיחות, של ההודעות שנשלחות לוואטסאפ, או ההודעה, שלום, זוהי תזכורת, נשארו לך X מסמכים למשכנתא, אנחנו יכולים לבחור פעם בכמה זמן זה יהיה. ויש עוד פיצ'ר של שיחות טלפון, שנשמע ככה. שלום אוהד כהן, זוהי שיחה ממערכת EasyDocs. חסר לך 7 מסמכים להעלאה לצורך התקדמות בתהליך המשכנתא.
יש להעלות את המסמכים החסרים בעמוד העלאת המסמכים שנשלח בוואטסאפ. אוקיי, אז אנחנו יכולים להגדיר כל כמה זמן הוא מקבל את השיחה הזאת, במידה והוא לא העלה מסמכים, או אף פעם. לסיכום, התוכנה חוסכת שתי דברים. אחד, להסביר ללקוח איך להוציא את המסמכים, והיא חוסכת לו גם לתזכר אותם כל הזמן, גם בטלפון וגם בוואטסאפ. זהו. עוד משהו אחרון, אפשר פה ללחוץ על הצ'טבוט, עזרה בהשגת מסמכים, ובעצם התוכנה בוואטסאפ, אנחנו יכולים גם דרך הוואטסאפ לקבל הסבר. בוא נגיד נעשה, אני רוצה לקבל הסבר על אישור ניהול חשבון בנק הפועלים. והנה קיבלתי פה הסבר מפורט איך מוציאים אישור ניהול חשבון של בנק הפועלים. זהו.